שלום חברים, צביקה כאן ואני עם אלון, אלון גריני למי שלא מכיר, גם ערוץ יוטיוב שאני אישית עוקב אחריו וגם הוא היום פה כי יש לו משהו להראות לנו. אלון, אתה רוצה לספר לנו רגע מה יש פה על השולחן? כן, היום אני הגעתי עם הרחפן הבית שלי. כן. מביק פה. כן, אז הקינה עכשיו נוזלת לי כמו שאתם רואים, וגם אלון יודע שאני כל פעם צוחק על זה שאין לנו מביק בקופטר דיל, אבל מצד שני עברו 80 רחפנים אצלנו, כי באמת אנחנו רגע מתבססים על לסקר הטכנולוגיה, אז אנחנו לא מגיעים למצב שאנחנו נשארים עם משהו כל כך הרבה זמן, בין אם זה מביק או כל דבר אחר, אבל אני אסיק פה עם התירוצים, ואנחנו הולכים לדבר עכשיו גם על המביק, וגם על היצור הזה, חברים, שאתם בטח ראיתם אותו בערוץ לא מזמן, ואנחנו מדברים פה כמובן על כמוביק. הכמוביק, חברים, רחפן ב-200 שקלים. בואו נראה להם רגע את הדמיון ביניהם. נראה לי זה יכול להיות מאוד מצחיק. כן, סך הכל די דומים. דומים מאוד. דומים מאוד. אפשר גם לראות את התמונה של המאביק פה מאחורינו. אבל בשורה התחתונה, אני חושב שיש הבדל די גדול. ואתה רוצה רגע, אלון, בתור צרכן ומשתמש די מסיבי של המאביק, להגיד לנו מה יהיה ההבדלים בין הכמוביק שעולה 200 שקלים פחות או יותר, לבין המאביק שעולה 4,500 שקלים. תשמע, הכמוביק את האמת נראה ממש טוב, באופן יחסי. מפתיע ביותר. אבל גם כשאתה מחזיק את זה ביד אוטומטית, רק מהחומר הבנייה שלו, אתה מרגיש את ה... כן, מרגישים את ההבדל, חברים. מרגישים את ההבדל. ובואו רגע נפתח אותו כדי שבאמת נראה את ההשוואה בגדלים, כי זה משהו שאני רציתי לעשות בסרטון באמת המקורי. כמו שאתם רואים, שניהם למעשה נפתחים, אבל למען האמת, המאביק פותח את הרגליים, את כל הרגליים שלו לגמרי, ופה יש לכם חצי פתיחה כזו, אני לא יודעת, אתם צריכים לראות. ובתכלס, מבחינת הבדל גדלים, אנחנו כן מסתכלים על רחפן יותר קטן, משהו כמו 25% יותר קטן, כמו שאתם בטח עכשיו תצליחו לראות. ובסופו של דבר, אין פה מה להשוות באמת, אנחנו עושים את זה ממקום כמובן של הומור, שאנחנו מדברים על השוואה פה, אבל המאביק, המאביק עצמו, יש לנו, אתה רוצה רגע לספר לנו על כל החלקים השונים של המאביק, ואני בינתיים אראה לכם איפה אין אותם? אז כן, דבר ראשון, אני חייב להגיד שהרחפן הזה, אני כל כך מבסוט עליו, באמת קניתי אותו בתקווה שהוא יהיה מדהים כמו שהוא. וזה כיף גדול שאשכרה יש כזה רחפן היום בהישג יד. אז כמו שצביקה אמר, הרחפן מתקפל, נכנס לכל תיק בלי בעיה, לתיק צילום שלי עם כל הציוד צילום, ובנוסף לזה גם הדבר הקטן הזה, אתם יכולים לראות אותו ביחס לטלפון, ממש לא גדול, וזה יתרון מדהים. מדהים. אז בנוסף לזה יש לו כאן מקדימה את המצלמה, מצלמת 12 מגה פיקסל בסטילס ו-4K בווידאו, עד 30 פריים בשנייה. בטריה מתחלפת שיוצאת מהגב, בטריה של אני חושב 3300 מיליאמפר. 900 מיליאמפר פה בקמוביק. באמת? 900 מיליאמפר, אבל אני חושב שהוולטג' שונה, כי נראה לי שפה זה 3.7 או משהו כזה. אגב, גם פה יש לנו, דיברנו על המצלמה לפני רגע, גם פה יש לנו מצלמה, אנחנו עדיין בודקים מה כנראה קורה פה, אבל כנראה שזה כמובן מצלמת 0.2 מגה פיקסל, או איזושהי, סליחה, 2 מגה פיקסל קטנה, אז אין ציפייה באמת להפיק מהדבר הזה סרטון שאתם תשתמשו בו לבר מצווה של איזה מישהו שאתם מצלמים. אבל מצד שני, אני רוצה רגע שתספר לנו על הניסיון שלך עם הרחפן הזה, כי באמת, אני חושב שגם אתם וגם אנחנו, זה לא הפעם הראשונה שאנחנו רואים מאביק, אבל יש לנו פה הזדמנות לדבר עם אלון, שגם אתם תכף תראו בערוץ שלו, כי אתם הולכים להיכנס אליו וכמובן להירשם, זה, יש לך המון המון ניסיון הטסה. ואני רוצה רגע שתגיד מה החוויות שלך בחודשים האחרונים עם הדבר הזה, מהם הדברים שאתה אוהב, מהם הדברים שאתה פחות אוהב? למצוא דברים שאני פחות אוהב יהיה קצת קשה. אוקיי. אני אגיד לך את האמת, אני חושב שמה שאני מקבל... את הצ'ק על זה שאנחנו לא... זה, אתם יודעים לאן לשלוח, אנחנו קונים עם זה מצלמה חדשה החודש. כן, צביקה פה בפרגונים לדיג'י. לא, באמת. חברים, גם אני לא יכול להגיד על זה כלום, מלבד העובדה שזה טיפה יותר גדול מהספארק, אבל אי אפשר להשוות ביניהם, כי הספארק פחות טוב מחד הצילום, אז יש טרייד אוף, אבל כן, בדיוק יכול לספר לנו במה אתה מרוצה. כן, אז דבר ראשון מעל הכל זה מהגודל, זה שאני יכול לקחת מצלמת 4K כזאת שעפה באוויר, לכל מקום איתי זה פשוט מדהים שאין לתאר. דבר שני, 27 דקות טיסה בכל בטריה, מטורף, עם 3 בטריות אני יכול לטוס
שעה פלוס, מטורף. זה מדהים, זה פשוט מדהים. ומי שמכיר את הערוץ שלנו וראה את כל המחפנים שאנחנו מסקרים, ובסופו של דבר, יש רחפנים שאני אומר לכם שהמנוע הוא מברשת, ואל תטיסו יותר מדי ברצף. פוינט הבעיה הזאת כמובן, זה רחפן מקצועי, מנועי ברשלס, שזה מנוע מאוד מאוד אמין. אין חלקים שהם יכולים להיגמר כתוצאה משריפה של מברשת, כמו שיש במנועי ברש. זה אומר שפה אתם פחות צריכים לדאוג לעניין הזה של המוות של המנוע. אוקיי? ואם אתם לא מכירים את הסרטונים האחרים שלנו, זה זמן רגע ללחוץ פה על כפתור ה-i ולראות את שאר הסרטונים, וכמובן להירשם לערוץ, כי אנחנו מחלקים כל הזמן דברים, ואיכשהו הגעתם לסרטון הזה, אז ברוכים הבאים ותירשמו, זה חשוב, גם אל אלון. ואז התחלנו מזה שדיברנו על זה שאתה יכול להטיס חצי שעה, שזה משהו שמבחינתך מאוד מדהים. משמעותי. כן. אגב, בהקשר הזה אני חייב להגיד לגבי אלון, ואלון עושה המון שימוש, כמעט כל פרק שאתם תראו בערוץ שלו, הוא כולל איזשהו סרטון מאביק, וזה נובע מזה שאת הדבר הזה מאוד קל להרים לאוויר. מאוד קל, בכל מקום אתה פשוט פותח אותו ויוצא לתעופה. יתרון נוסף שלו זה השלט, שהוא גם כן, כמו שאתם יכולים לראות, קטן מאוד, ואפשר לחבר אליו כל סוג של טלפון בשביל לראות בעצם את התמונה שהרחפן משדר. מעולה. אגב, אפשר לחבר גם בקמוביק כל סוג של טלפון. נראה לי שבטאבלט פשוט הוא יישבר וזה לא יעבוד, חברים. אבל את הטלפון שלכם אפשר לחבר פה. כן. שזה משהו מאוד חשוב, כמובן שאתה יכול להשתמש בכמה סוגים של מכשירים ואתה לא מקובל איזשהו מסך אחד. דבר שהכי הפחיד אותי בעצם גם קשור לגודל שלו, זה איך הוא התמודד עם רוחות. ברגע שיש רוח חזקה, אז אוטומטית פחדתי ש... התאזיז אותו, שהצילום לא יצא מספיק טוב, אבל הרבה מאוד פעמים הטסתי בים ברוח מאוד מאוד חזקה, וכל כך, זה פשוט מדהים לראות. התמונה יוצאת מיוצבת, הרחפן נשאר במקום עם ה-GPS, ובאמת עושה עבודה טובה. כמובן שהמחיר ברוח חזקה זה שהבטריה נגמרת קצת יותר מהר, כי הרחפן כל הזמן רוצה לחזור למקום, אבל מעבר לזה, אין לי מה להגיד. ממש אני מרוצה. אני חייב לציין שיש גם שני שוטים ממש טובים שראיתי את אלון עושה עם הרחפן ממש לאחרונה. באחד מהם הוא פשוט מצלם את הרצועת חוף כמובן מעל המים, וזה אזור שיש בו המון המון רוח, אבל אתם פשוט רואים את התמונה וזה וואו, אין לי מילים אחרות. ואני חייב להגיד ששוט אחר שהוא צילם, שזה במסגרת פרויקט שעשית עם הפרויקט הנצחה של שמות החיילים שנהרגו מעטפת ההגנה שלהם על המדינה, הוא פשוט צילם מהקרקע, עלית למעלה וצילמת את, את כל האתר. כן, יצאנו דרך, דרך התקרה עם הרחפן. זה פשוט, בהקשר הזה, זה נתן ממש סיפור לכל מה שהוא צילם, כי זה כאילו הרחפן ממש עוזב את האדמה ועולה למעלה, ואתה חושב על הסיטואציה וזה פשוט יצא מדהים, אני כאילו צמרמורת ברגע שראיתי את זה, וזה רגע מסוג הדברים ה... שמדע בדיוני היו לפני 10 שנים שאתם יכולים לעשות עם בכלל רחפנים, ועם זה ספציפית אתם עושים את זה באמת ברמה הכי גבוהה שאפשר. אחד הדברים כמובן שיש למוויק שאין לה כמוויק, זה את כל הנושא של ההתראה מפני התנגשויות בחלק הקדמי במוויק. בהחלט, כן. ובחלק התחתון. שזה משהו שהוא מאוד חשוב היום ברחפנים, ואני חושב ש-DJI עשו פה איזשהו תרגיל כזה, ובעצם שמו חיישנים רק מקדימה ולמטה. אני לא יודע מה באמת מונע מהם לשים חיישנים בצדדים ומאחורה, אם אנחנו כבר יש חיישנים, הטכנולוגיה קיימת, וכנראה שזה בשביל שיהיה אפשר להמשיך לפתח את המאביק הבא, שיהיה לו קצת יותר פיצ'רים. כן, המאביק 2. כן, וזה משהו שאני כן חושב שיכולים לעשות יותר טוב, אבל מה לעשות, יש גם איזושהי גישה שיווקית מאחורי העניין הזה. אבל באמת האופציה שלו, שהוא מוגן מלהיכנס או להתעקע בדברים מקדימה, מאוד עוזרת לך בהטסה. יצא לך אגב כמעט להיכנס בדברים? לא, אני מאוד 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 שומר עליו. הוא מאוד שומר עליו, אבל אם הייתי מצלם בערך 20 שניות לפני שהתחלנו את הצילום הזה, היינו רואים איך הוא כמעט העיף אותו פה מהשולחן, משהו בסגנון הזה. כן, אבל לא, אני באמת כל הזמן שאני מטיס, אני דואג שאני רואה את הרחפן, ושאני לא טס אחורה בלי להסתכל אם יש משהו מאחורה. מדהים. או הצידה, זה מאוד חשוב, כי אני חושב שאחד המחירים שלו, שעוד לא בדקתי את זה, ואני מקווה גם לא לבדוק את זה, זה שהוא כנראה קצת יותר שביר מרחפנים אחרים. בגלל שהוא קטן, בגלל שהוא מתקפל, ראיתי כבר תמונות ברשת של מאביקים שנשברו. אני לא רוצה להגיע למצב הזה, מאוד לא רוצה. ולכן אני משתדל להטיס בצורה הכי אחראית שאני יכול. אז בוא נעשה עסקה כזאת. אם אתם מרגישים שאתם הולכים לנסות ולרסק את המאביק שלכם, במקום להסתמך על המנגנוני
מה שנקרא התראת התנגשות, בין אם זה קדמיים או מלמטה, כנראה שהרחפן בשבילכם זה ה... אקמוביק. אקמוביק, חברים. ואנחנו נשים לכם פרטים לרכישת אקמוביק בתיאור של הסרטון ובכפתור ה-i פה למעלה. אגב, אני באמת ממליץ, אם יש פה איזשהו הורה או בוגר ויש לנו צופים מבוגרים, אני חושב שמאזור ה-45% הצופים שלנו מבוגרים, אם אתם רוצים לתת את החוויה, את הטסה, למישהו, תסתכלו על הדגם של אקמוביק בגרסת שומר הגובה. כי זה לא יהיה כזה קשה להטיס, הוא כן ישמור על הגובה שלו ברגע שהוא יעלה. קצת אולי תיקונים במרחב, שזה מה שיאפשר לילד שלכם ללמוד להטיס. אז בין אם זה בשבילכם כמתנה וצחוקים, ואתם רוצים לצלם התרסקות פיקטיבית של מאביק, זה יכול להיות נהדר בשביל הכיף. אבל בשורה התחתונה, אם אתם מצלמים עכשיו סרטון שהוא חשוב, שהתוצר שלו הגיע לאנשהו, זה צריך להיות המוצר שלכם, ואתם צריכים להתחיל לחסוך, כי אמנם המחיר פה הוא לא זול, אבל זה בהחלט שווה, זה יחס למה שאתם מצליחים לייצר עם הכלי המדהים הזה. זאת אומרת, אני כמישהו שמתעסק וראה והטיס קרוב ל-90 רחפנים, נכון לזמן הפקת הסרטון הזה, לא ראיתי שום דבר שדומה לזה או שמתקרב לזה, ולכן זה בהחלט הרחפן האולטימטיבי. ואם נמאס לכם קצת מהרחפן האולטימטיבי ואתם רוצים צעצוע לרסק או סתם לשחוק עליו, כי הוא עושה פליפים אגב, מגיע לו לייק על זה שהוא עושה פליק. אני יודע, לפי מספר הלייקים על הסרטון הזה, אני יודע כמה אנשים מכם אוהבים את זה שיש לנו פליפ במאביק פיקטיבי, אוקיי? כן, אני גם יוסיף שלא הייתי קונה מאביק בתור הרחפן הראשון בשום צורה. קודם כל תקנו רחפן מהסגנון הזה בשביל להבין את עקרונות ההטסה. ואז באמת אני התחלתי עם רחפן כזה קטנצ'יק ב-50 שקל בשביל להבין איך זה עובד, איך זה עולה, איך זה זז. ורק משם התחלתי להתקדם, ואז בסוף הגעתי למקום הזה שכבר ידעתי את הבסיס של להטיס. מעולה. אז יש להם ערך גם מאוד גדול, הרחפנים הזולים והקטנים. אז כמו שראיתם, יש פה איזשהו תהליך של אבלואציה, אתם יכולים להתחיל ממשהו קטן יותר, משהו שהוא אולי חסכוני, ואז משם לקפוץ קדימה לרחפן כזה גדול, אולי באמצע עוד איזשהו רחפן קטן באזור ה-400-500, אבל לא חייבים כמובן, ואני מקווה שרגע מהיום למדתם קצת על קודם כל למדתם קצת על המאביק, ויותר היה חשוב לי לא למד לכם טכנולוגית על המאביק, כי נראה לי שאתם כבר יודעים וגם אנחנו יודעים. עשינו על המאביק קרוב ל... בכלל, עשינו על הרחפנים מתכוונים קרוב ל-15 סרטונים. עשינו מבט רגע בכפתור של ה-i, כי אני אשים לינק לפלייליסט שלנו על רחפנים מתקדמים. יש לנו המון סרטונים של רחפנים מתקדמים. כל פעם שאני אומר כפתור ה-i, אתה מסתכל למעלה. אני רוצה לראות את זה. אז בואו נעשה את זה ביחד. אז תסתכלו רגע על כפתור ה-i, פה למעלה, כפתור ה-i. יש שם עוד המון סרטים שעשינו על רחפנים מתקדמים, בין אם זה יוניק טייפון, מאביק, פנטום 4, פנטום 4 פרו, עשינו על הכל, תסתכלו שם. אז אתם יכולים כמובן לדעת מה בסופו של דבר יהיה הרחפן האולטימטיבי בשבילכם, ולפי דעתי זה כנראה יהיה המאביק. תתחילו מהדברים הקטנים, תתקדמו לשם. אני מקווה שהיום ככה נתנו לכם איזושהי תמונת מבט על החוויה של מטיס, כי זו הייתה הכוונה פה של הסרטון הזה. ואנחנו פה בעוד סרטון, אני רוצה להודות לאלון שהגיע אלינו, בזכותו אנחנו באמת עושים את הסרטון הזה, הוא בא עם המאביק שלו, והוא בא אלינו לפני שהוא שבר וריסק אותו. סתם. שיחזיק מעמד הרבה זמן. תודה לצבי שהערך אותי פה ושנתן לי לדבר איתכם. יאללה, ותירשמו אלינו ותירשמו גם אליו, חברים, כי אנחנו הולכים לחלק עוד הרבה הפתעות בזמן הקרוב, ואתם רוצים להיות חלק מהחלוקה הזאת. אם אתם פעם ראשונה בערוץ והכפתור האדום למטה עדיין אדום, אתם עוד לא נרשמתם, תירשמו. ביי, אלון. תודה.